שלום, שמי יהודה לנדאו, אני גר בקריית מלאכי, מספר סיפור ממש אקטואלי של החיים שלנו. אחד מהבנים שלי, מנדי, שיהיה בריא, הוא קצין בצבא, קצין בגבעתי, הוא רב סרן. בשמחת תורה הוא היה אצל הורים של אשתו והמילים בצפון, אבל כשיצא לבית הכנסת כבר שמע מה שקורה והיה צפוי, באו לקחת אותו ישר לשטח. הוא הגיע לכפר עזה, בהתחלה ממש עם הצלחה, חיסלו כמה וכמה, הוא בעצמו חיסל כמה מחבלים, אבל אחר כך הפתיעו אותם כולם מאחור עם טנדר וירו בהם. אז הבן שלי קיבל 4 יריות, אחד בכתף, אחד בעמוד השדרה, ממש עמוד השדרה, ועוד 2 בגב. ובאותו מוצא שמחת תורה, קיבלנו את הבשורה שהוא היה ממש במצב קשה מאוד. לקחו אותו פינו אותו במסוק לסורוקה בבאר שבע. בבאר שבע כבר ראו שלא יכולים לטפל. באמצע הלילה שלחו אותו גם במסוק לבלינסון. אפשר להגיד שהוא ממש גיבור ישראל, כי הוא לא חשב פעמיים להגן על האנשים שם. והשמחת תורה הגיעה לשיקום בתל השומר, ואיך אני עושה? איך אני נוסע? אז עוד נס, אני הייתי במקווה ופגשתי את הרב ליצמן, מנחם ליצמן, שיבה לי שיחיה ממש, והוא אמר לי, אני לא שאלתי כלום, אני לא ביקשתי. הוא אמר לי, תשמע, אם אתה צריך רכב כדי לנסוע לבן שלך, יש לך רכב עם דלק, הכל, אתה כמה שאתה צריך, מתי שאתה צריך, תתקשר, תיקח את הרכב ותיסע. ושיהיה רק לבשורות טובות, פתאום הוא הפתיע אותי. כי אני חושב איך אני מסדר את העניין של הרכב, באמת, זה הוצאות לזכור רכב, זה הוצאות גדולות, בזמן שגם אני לא עברתי, כי אחרי כל מה שעברנו והזמנים, או שלא התאוששנו ולא היה לנו זמן לנסוע ולהביא אוכל ולהביא זה, אז הוא הציל אותי באמת. זה עם העניין של האוטו, זה דבר שבאמת אין לי מילים כדי להגיד לו תודה. אבל אני נזכרתי שפעם שאלו איזה שליח מוצלח, מאוד מוצלח של הרבי, שאלו אותו מה הבסיס של ההצלחה שלו, למה הוא חושב כל כך מוצלח. אז הוא ענה, כשמגיע מישהו אליו ומספר לו שיש לו בעיות בעולם הזה, בגשמיות שלא יהיה, אבל בעולם הזה, הוא לא מתחיל לדבר איתו מה שיהיה לו בעולם הבא. לא, הוא עוזר לו בדיוק, הוא משתדל לעזור לו במה שצריך פה, בבעיה שלו, ברגע שהוא נמצא בבעיה. באמת, זה אפשר להגיד שהרב ליצמן, ככה הוא עושה גם, ככה הוא טיפל בבעיה שלי, ועזר, הוא השליח אמיתי שבאמת הוא היה צינור שבזכותו, וכל המצב קשה שהיה לי, זה הצליח להקל לי משהו מאוד חשוב. אין מילים. רק שהשם יברך אותו ייתן לו כמה וכמה פעמים על כל מה שהוא משמח אנשים וכל מה שהוא עוזר לאנשים. הפרויקט שאני הכי מחובר אליו, שזה רכבים לבתי רפואה. יש לנו כמה רכבים שאנחנו קנינו אותם בעזרה של השותפים, לתת אותם במיוחד לאנשים שייסעו לבתי רפואה. מי שצריך לבית רפואה מקבל רכב בלי תשלום. שפתחנו את הארגון הזה, היה לי מאוד קשה, אמרתי, כל הזמן אנחנו צריכים להתעסק בדברים של רפואה, מישהו חולה ומישהו לא מרגיש טוב. אז השם שלח לי מתנה, והנסיעה הראשונה של הרכבים לבתי רפואה, זה היה בשביל יולדת. זכינו להכיר את בית חב"ד של כרמי הנדיב, ברוך השם, בזכות מנחם ליצמן ורעייתו, שככה באמת עזרו, תמכו עם הרכב של הבתי רפואה שעזרו לנו, ובזכות זה כאילו וגם אם הייתי נתקע באמצע הכביש והייתי חייב רכב, או שהייתי נתקע עם הרכב
והייתי מתקשר למנחם, אני חייב רכב, אין לי רכב, אין לי איך לנסוע, ואני חייב את הרכב שלך דחוף לבדיקות. אז באמת הוא היה מגיע באמצע הכביש, היה בא, מביא לנו ונוסע. ותודה רבה, ובזכות זה שהוא עזר לנו, חבקנו בת ראשונה. לדוגמה, ברכב לבתי רפואה, יש מישהו שלקח את הרכב ואמא שלו לא הרגישה טוב, נסע לצפת, הלוך חזור. לצערנו האמא נפטרה, אבל הוא זכה לעשות כיבוד הורים, וקיבל נסיעה לצפת, שזה נסיעה לא קצרה, אבל פה יש את זה בחינם, מתי שרוצים וזמין, שזה דבר נפלא. סיפר לי מישהו, בעל משפחה צעיר עם ילדים קטנים, שהוא לצערנו עבר טיפולים, והוא אמר לי שיותר קשה היה לו הנסיעות לבתי רפואה מאשר הטיפולים עצמם. זה לנסוע באוטובוסים, מגיעים לבית רפואה כבר מפורק ואין כוח להגיע לאיכילוב, למרכז הארץ, אין שום כוח אחרי שנוסעים את כל זה באוטובוסים. ופה הוא מקבל רכב טוב ונוסע. אומר, הרבה יותר קשה היה הנסיעה מאשר הטיפול. ושמעתי את הדבר הזה, אמרתי, אני חייב לקנות את הרכב השני, וברוך השם קנינו את הרכב השני, ואנחנו נתקדם בעזרת השם לרכב השלישי. היום אני מתנדב באיחוד הצלה, בידידים, ביחידת אופניים, אין לי רכב משלי. עם אלה שצריכים, זה משפחה גדולה, ברוך השם 13 ילדים, כל אחד עם הבעיה שלו, שצריכים להגיע לבתי הרפואה. אתה בהתמודדות, קריית מלאכי, אין תחבורה ציבורית כמעט למקומות האלה בצורה מאוד נדירה, ממש סיפור קשה לצאת. אתה מרים טלפון למנדי ליצמן, צ'יק צ'ק יש לך רכב. לקח שעות ארוכות עם אוטובוס, לקח רכב פרטי, היה לה המון כסף. יש אנשים שלא הולכת הרבה, אנשים שהולכים לטיפולים, יש להם משפחה מישהו מקרוב. באוטובוס לחצי יום, להפסיד כסף מעבודה, לקח רכב המון כסף. זה מאוד קשה. כל דבר שקשור עם ביקר חולם, מקיים מסעשר דרייסה ואהבת לרעך כמוכם, שזה כלל גודל בתורה מהמצוות הכי יסודי, מצוות ואהבת לרעך כמוכם. אז כל מי שעוזר לזה, יש לו חלק בזה, מקיים זה מצווה גדולה, ובזכות זה הגמור אומר שניצל מייסורים. אז כל האלה שעוזרים לזה, כשבח באמת יציל אותם, שלא יהיה צריכים להגיע לייסורים. בשנים האחרונות הצטרכנו בשל סיבות רפואיות טובות בתקופת ההיריון של אשתי למפעלי החסד של המקום הזה. אחד מהם זה האפשרות לשכור רכב או לקבל נהג שמסיע אותך לאן שאתה צריך. לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש מעט מאוד שירותים כאלה. זאת אומרת, יש הרבה שירותים שיכולים לתת לך עזרה, אבל יש מעט מאוד שירותים שנותנים לך את העזרה מבלי שאתה בעצם מרגיש שמישהו נתן לך אותה, כי בעצם אתה עצמאי. שואלים אותך מה אתה צריך ומאפשרים לך את כל מה שאתה צריך בצורה שהכי נוחה לך ומתאימה לך. כדוגמת המצב שלנו, היינו צריכים להגיע מדי פעם לבית רפואה, סיבות טובות כמו שאמרתי, וכל פעם שהייתי צריך סיוע זה יכול להיות או בדמות מישהו שיקח אותי, או בדמות רכב שיחכה לי, כולל דלק ומפתח והסבר ושירותים מקיפים, כדי שאני אוכל לנסוע מתי שאני צריך ולחזור מתי שאני צריך. וברוך השם, בעקבות הדבר הזה, אז זה אפשר לי גם להמשיך לנהל את המשפחה בתקופת ההיריון ולחסוך זמן יקר, ולא רק זה, אלא בתום תקופת ההיריון והלידה הברוכה, ברוך השם, החלטתי שגם אני רוצה להיות שותף בתוך העשיית חסד הזאת, והתחלתי גם אני לתרום מזמני במעט שככה התאפשר לי, ומדי פעם כשאנשים צריכים סיוע להגיע ממקום למקום, לעניינים רפואיים, לטוב ולמוטב, אז גם אני לוקח בדבר הזה חסד וחלק. וכמו שאמרתי בתחילה, זה בדיוק מה שקורה כאן. זאת אומרת, יש כאן איזשהו ארגון שמאפשר לך לחוש שייכות ולהרגיש מחויבות למה שהוא עושה. ולכן כל שקל שהארגון הזה משקיע, בסופו של דבר חוזר חזרה אליו וגם לקהילה, כי כל מי שבעצם נתרם גם יכול להיות תורם. ואז אתה לעולם מרגיש שזה מין סוג של חסד של אמת כזה. אתה לא מרגיש חובה לתת, אתה מרגיש רצון להיות שייך ורצון לקחת חלק. וזה בעצם מה שככה המשכתי לעשות. ולא רק זה, גם אשתי שותפה, ברוך השם, כאן בתוך פרויקט שנקרא שפע ופועה, שמציע בעצם לנשים לעזור בארוחות בוקר, צהריים, לפעמים גם שבת ליולדות, וגם במודל דומה לחולים.
אז זה לגבי העניין הזה. ודבר נוסף שחשוב להגיד, כשאתם שותפים לדבר הזה, אתם שותפים להתחדשות, אתם שותפים לבריאות, אתם שותפים לשגשוג, אתם שותפים להפצת התורה, אתם שותפים ליחד. בתקופה שבה עם ישראל זקוק לאחדות שלו, אז יש כאן מפעל מאוד מאוד חשוב שעושה את זה כבר המון שנים, בצנעה ובאיזשהו איגום משאבים ויכולת להפוך כל שקל ל-20 באופן שאני לא מצליח להבין אותו, ובמעט מאוד פרסום. וזו הזדמנות מאוד מאוד טובה מבחינתי להביא את הסיפור האישי שלי מתוך רצון לגייס אתכם לדבר הזה, ויהי רצון בעזרת השם שנזכה לראות ברכה, ושתזכו אתם להיות תמיד שותפים בטוב. אז כל עניין רפואי, גם עניינים שמחים, אנשים מקבלים רכב בלי תשלום, אנחנו בעזרת השם רוצים לקנות עוד רכב נוסף לעניין הזה. אנחנו מאוד מאוד נשמח שתהיו שותפים איתנו, תיקחו חלק בזכות הזאת הנפלאה, וכל החסד וכל הטוב הזה, שלכולנו יהיה רק טוב, שנגיע לטוב הכי טוב, שמשיח כבר יגיע. אנו רוצים משיח עכשיו. Mama